חזירים בני חזירות מירושלים ממשיכים ומענים אותי שאני נוסע עם אופניים החשמליות, לא מבינים הפליצות האלה, ממשיכים להנעתם. מסכלים אותי בתאונת דרכים, החזירים בני חזירות שכותבים משגיאות כתיב, להשמיד, לגרוס, לא להכניס לתיק חקירה. יש להוציא ממנו תגובות קשות וחריפות כדי להציג מראה קשה ככל האפשר באותיות מהירות עיניים עם הדגשות של כיתה א', ולמסמך רשום כל המוצא מסמך זה נדרש למוסרו לתחנת המשטרה הקרובה באופן מיידי, ואם לא הוא צפוי לגזר דין של עד 3 שנות מאסר. להשמיד, לגרוס, לא להכניס לתיק חקירה, הפליצות בני פליצות האלה, עוד עם שגיאות כתיב גם. חלאות המין האנושי, חזירים בני חזירות, מתגנבים ב2 בלילה לתאים של אסירים פלסטינים, קופצים עליהם להנעתם עם שכפצים ועלות וכל מיני קשקושים, מעמידים אותם. למה לתאים של יהודים הם לא עושים את זה? ורק לתאים של פלסטינים, כן, הפליצות בני פליצות, החזירים האלה, ימח שמם ושם זכרם. בהמשך לכל מה שסיפרתי, בשעה 8:45, 8 באפריל, שבת, מוצאי שבת, שנת 2023.